בעידן של היום הצרכים ללקוחות הם משתנים כל הזמן. הם צריכים לטפל בנתונים מצד אחד בעולמות ה-IoT, להביא value מיכולות אנליטיקה מתקדמות, וקשה מאוד לעשות את זה עם מערכות מונוליטיות לפי הטכנולוגיות scale-up. מה שאנחנו בעצם מאפשרים זה לקוחות לבוא ולאמץ טכנולוגיות חדשות באמצעות המולטי-פרוטוקול access, לאפשר ללקוחות לבוא ולגשת אל הנתונים החדשים, לייצר אנליטיקה ולייצר את כל העושר הזה, ובעצם על ידי כך להשיג דיפרנציאציה בשוק אל מול התחרות. הדבר הזה גם מאפשר ללקוחות בסופו של דבר גם לצרוך שירותים בענן בזכות אקוסיסטם שאנחנו פיתחנו עם כל ההייפרסקיילרים הגדולים, אקוסיסטם שמאפשר להם בעצם גם לאחסן את הנתונים בענן ולבצר ארכיון קר ויותר קוסט אפישנט, וגם מצד שני לאפשר להם לצרוך שירותי SaaS ושירותי אנליטיקה מתקדמים בענן או אפילו און פרם. בסופו של דבר האונרשיפ של הדאטה תמיד יכול להיות בשליטת הלקוח בזכות הדאטה לייק שהוא מאפשר להם את הגמישות הזאת. אייסילון הגיע לישראל לפני עשור, היום בעצם אנחנו חוגגים עשור לאייסילון. התחלנו מעולמות המדיה אינטרטיימנט, שזה היה הליבה של ההתחלה של העשייה. היום בעצם אנחנו הולכים וחודרים יותר ויותר לארגוני האנטרפרייז ולעולמות הביטחון, ואנחנו רואים את הגידול, והגידול הזה הוא מתעצם בצורה אקספוננציאלית, בעיקר בגלל הטרנדים בשוק והצרכים החדשים שנולדו ואין להם מענים, ואני בהחלט מאמין שבעתיד הקרוב אנחנו נצמח בצורה אקספוננציאלית בהמשך, ונראה גידול דו-ספרתי כל שנה. ארגונים נדרשים לטפל ב-unstructured data שלהם בצורה יעילה יותר, ואנחנו כ-Icylon או עם המוצרים של Icylon ודומיו, אנחנו ביחד עם השותפים האחרים עוזרים להם לנהל את המידע ולהוציא את המקסימום יכולות ויעילות מהמידע בארגון. אני למעשה העובד הראשון של Icylon, אני הקמתי את הפעילות של Icylon בישראל ובטריטוריה, והייתי למעשה העובד היחיד של Icylon בישראל, כאשר Icylon נרכשה על ידי EMC. לאחר הרכישה אנחנו ביצענו הרבה גיוסים גם בישראל וגם בטריטוריה, ולמעשה היום Icylon היא חטיבה מאוד מאוד גדולה בתוך הפעילות של EMC ולאחר מכן בפעילות של דל. החטיבה היא עדיין מתנהלת עצמאית ומצליחה עצמאית, ובסופו של דבר אנחנו מדווחים למנהלים האזוריים בדל, אבל אנחנו ביזנס יוניט נפרד ומצליח ועצמאי.